שלום וברכה מוריי ורבותיי, ערב שביעי של פסח, שמח ומבורך לכולנו. מה קרה? שביעי של פסח זכה להיות חג בפני עצמו. הלילה הזה, לפנות בוקר, זכינו ונבקע הים לעם ישראל, כאשר לאחר מכן המצרים נכנסו לים והים שצף וקצף עליהם והביא אותם אל מותם, כל אחד לפי דרגתו ורמתו הרוחנית. מה קרה כאן? למה הקדוש ברוך הוא מוביל את עם ישראל למסיבה נוספת? הם כבר עברו את הכל, הם כבר נבחנו בכל המבחנים האמיתיים והטובים. מה נשאר במבחן האחרון הזה? במבחן האחרון הזה לראשונה אומר האלוקים לעם ישראל, אני אבקש מכם לקפוץ למים בעודם מים. אל תמתינו לרגע שאני אבקע את הים, אלא קודם כל תיכנסו למים. דבר אל בני ישראל וייסעו, שיכנסו לים, ורק לאחר מכן אני אהפוך את הים לחרבה. למה? אומר לך אלוקים, בכל המבחנים שעברת היית מדהים ונפלא, ומגיע לך לקבל תוצאות מדהימות ונפלאות גם בחיי היום-יום. אבל כאשר אתה רוצה ישועה גדולה, ישועה רצינית, דבר מדהים, למעלה מכוחות הטבע, אני מבקש ממך לקפוץ למים למעלה מהכוחות שלך. וכאשר אתה רואה ים ומקבל הנחיה מהריבונו של עולם לקפוץ לים, זה קשה הרבה יותר מכל דבר אחר. וכאן אומר לך אלוקים, קפצת, קיבלת את הישועה הפרטית שלך. יום חמישי, היום שלו הבית שלנו, ולימדו אותנו רבותינו זיכרונם לברכה שקשה זיווגו של אדם כקריעת ים סוף. מה הקשר בין הקושי של זיווגו של אדם לבין קריעת ים סוף? בדיוק באותה מידה. כאשר אתה קופץ למים באמת, כאשר אתה עושה את מה שמוטל עליך למרות שזה נראה לך ממש לא הגיוני, ממש לא נכון, ודי, נמאס לי, אני רוצה כבר להישבר, התפילה שלי לא תהיה אותה תפילה, ההתנהגות שלי לא אותה התנהגות, והקדושה וטהרה לא אותה קדושה וטהרה, אומר לך אלוקים. עכשיו תקפוץ למים ותעשה את מה שמוטל עליך ותזכה ותראה את הישועה הפרטית שלך. זה נכון לפני החתונה, אבל זה נכון גם לאחר החתונה, כי עם ישראל היו צריכים עדיין ללכת בים. אתה הולך בים ביחד עם רעייתך, לעולם אל תישבר. לעולם אל תאמר זה בלתי אפשרי, ולעולם אל תאמר לא. על הכל תאמר כן, על הכבוד שלה, על היחס שלך כלפיה, על היחס שלך כלפי האלוקים, ותראה איך בדיוק כמו שידע הים להיבקע למען עם ישראל ל12 חלקים, כך תצליח אתה ורעייתך לעלות על האי האמיתי של חייכם המשותפים, באהבה ואחווה, שלום ורעות. ברכת שביעי של פסח שמח ומאושר, ממני ומכל צוות החיזוק היומי העולמי, האוהב מעריך, מוקיר מעריץ ומה לא, וברוכים תהיו.